ערב טוב לכולם. זה לא שאני אני היום רוצה לתת כותרת. להחזיק חזק, לא להתבלבל. בסדר? להחזיק חזק, לא להתבלבל. איזה גבר חזר הביתה, סתם, לא, עד כדי, עד כאן הרב. איזה, אנחנו לא רק נעשה גם קולות של צחוקים, בסדר? כן. נקודה עיקרית, יקיריי, באמת אני אומר את זה לעצמי, להחזיק חזק, לא להתבלבל. כי סך הכל, החיים האלה אתגרים. אני פעם קראתי לעצמי מכתב, כאילו משפט. תקווה לטוב, או תקווה להכי טוב, ותתכונן להכי גרוע. תקווה להכי טוב שבעולם, אבל תתכונן להכי גרוע. כי שניהם נכונים. בסך הכל אנחנו חיים בעולם שבאמת יש לנו את כל האופציות להיות מאושרים, ולכאורה, אתה מבין, מה שהיה נכון, אנחנו בשיאה. אתה יודע מה אתה מסכים את זה? שלא יתקרר לי עד הסיום. נצא לשתייה כאילו? לא, עד כאן. בקיצור, הנקודה העיקרית... מה אמרתי? תקווה לטוב. כן, זה אני גם זוכר. כי 100% ישתנה. פה אמרנו, משהו כזה. לטוב ולמוטב. אני אומר את זה בכוונה מכיוון שיש לנו את כל האפשרויות היום להיות מאושרים. באמת אני אומר לכם. תבינו, היה מאמר שיצא ב-1920 של זיגמונד פרויד. שהוא בעצם כתב, מעבר לעקרון העונג הוא קרא לזה, הרעיון העיקרי של פרויד, שהיה באמת אבי אבות הפסיכולוגיה הביהוויוריסטית לפחות. הוא טען שהמקסימום של הבן אדם זה לא לסבול. הטופ, לאן אני אמור לשאוף? מה שנקרא סכום אפס. שלא תסבול. אם אתה לא סובל, אחי אתה בגן עדן. זה הגן עדן על פי פרויד. די מדכא, די מייאש. הרגשה כאילו, אז בשביל מה כל העסק הזה, אתה מבין? כי הוא הלך על נקודה אחת מאוד חשובה, שהיא נכונה, אבל היא לא עיקר האדם. הוא הלך עקרון העונג. אנחנו רוצים ליהנות, אני רוצה תאוות, אני רוצה לספק לי כל מיני צרכים שיש לי. זה נכון, זה יגרום לי הנאה, וזה לא יגרום לי עושר. בטח לא לאורך זמן. אתה תראה את הקיצוניות שזה התמכרויות. זאת אומרת, בהתחלה אני רדפתי אחרי זה, זה עשה לי טוב, אבל... תמיד, זה נותן לי רגעי עושר, אבל אחרי זה אני לא מסופק מזה, זה לא עושה לי טוב, אני מתוסכל אפילו ממה שעשיתי. ואז נכנסו כבר שני מרכיבים נוספים, שלאט לאט הכניסו טיפה יותר זווית רחבה. אחת זה מושג של ביקוש, סיק הם קראו לזה. ביקוש. ביקוש זה כבר לא רק המטרה, אלא הדרך. לא רק השגת ההנאה או השגת המטרה, אלא גם הדרך. לא רק הסוף, אלא גם האמצע. יש כבכל... יש את הפורפליי, אוקיי? זהו. זה חשוב לא פחות מהסוף. יש את הדרך, אתה מבין? והדרך היא מה שכבר מתחילים לדבר עליה יותר כמשהו עיקרי בחיים. לא רק סתם מנעות כאלה ואחרות, אני רוצה את הדרך. הנושא שלי שאיפה ואני בדרך, גם זה גורם לי אושר, גם זה נותן לי תקווה. עכשיו, בדרך הזאת יהיה לך מלא עליות וירידות. יהיו לך בשורות טובות, ובשורות ממש לא טובות. יהיו לך תקופות מגעילות, תקופות ממש טובות. אז כמה כללים איך אני עובר את הדרך ואחרי זה נתקדם הלאה. נקודה ראשונה, אדם לא באמת יודע מה טוב לו. תקשיבו טוב, אדם לא באמת יודע מה טוב לו. תצטט לכם גמרא. יש גמרא מסכת תענית, מספרת על אדם שם רבי מני. רבי מני הווה שכיח קמא דרבי יצחק בן אלישיב. אני קורא את השפה של הגמרא, זה בארמית, קמא, הוא השכיח קמא, הוא נמצא אצל אדם בשם רבי יצחק בר אלישיב. צדיק נהדר. בא להתלונן בפניו. אומר לו ככה, עתיר דבי חמי, כמצערו לי, העשירים של בית חמי, מצערים אותי. הם עשירים, הם מרגישים כל העולם שלהם, עושים אותי כזה קטן, יורדים עליי, מצערים אותי, מתזזים אותי, הרב תעשה משהו. טוב, מה לא הרב, מה אתה שאני אעשה? הוא אומר, תגרום לשוענים. לא מרוע לב, בשבילהם, שלא חבל, הם לא... הרב אמר מילה אחת, ליענו שוענים. ויענו, זה כאילו, ניוענים. טוב, הייתה מה זה מילה אחת של רב? איזה דף, אה? ניוענים. אחרי חודשיים, הבן אדם חוזר אליו, רבי מני הזה, שהתלונן. אומר הרב, תקשיב, קדח כולי, מרוב שמעניים, שגלו לי את השכל. תביא כזה וזה, תעזור לנו. לא מסוגל, לא, זה משגע אותי. תחזיר אותם חזרה. אמר להם הרב, ליאטרו ויתאטרו. חזר לי, תחזרו על את השירים. הרבי מני זה היה בטוח שהצרות שלו נובעות בגלל שבית חמי ומשירים.
הוא אמר, אם זה יהיה רק מטופל, אז החיים שלי יהיו מאושרים. טיפל בזה, ושום דבר לא השתנה. אלא הוא קיבל משהו אחר, לא פחות גרוע אולי. לצורך העניין, למה אני אומר את זה? מכיוון שאדם לא תמיד יודע מה טוב לו. אותו רבי מני בא פעם אחרת לרב. כבר ראה שהרב, הדרשות שלו מתקדמות, הכרחות שלו מתקיימות, בא אליו, אמר, תקשיב, אני צריך לכם, שאני יודע שאני ממציא את זה. אמר לו, מקבלה עליי אנשי ביתי. אנשי ביתי לא מקובלים עליי. מי זה אנשי ביתו? אשתו. היא לא יפה. מחר רב, שאני אומר לך את זה רב, היא לא יפה. עכשיו אמרו לי, יופי, זה לא הכל בחיים. אמרו לי, עם הזמן אתה תאהב, אתם תתחברו ביחד. וזה לא בא, רב. זה לא בא. אני רואה בנות אחרות, הרב, סליחה שאני אומר לך את זה, מבלבל אותי, לא יכול. אשתי לא יפה. טוב. מה רב יגיד, רב, נו, רגיל יגיד לו. אחי, זה בשכה. לא, חפש במה נקרות יפות. מה זה, לא יפה, לא יפה. זה שטויות אלה בכלל. אני אומר, אמר לי אחד מהיצוע נשואים המבוגרים, הוא אמר לי שחיצוניות תופסת לפני החתונה 70%, אבל אחרי החתונה, לאורך זמן, 30% במקרה הטוב. כי אתה כבר מתרגל, אתה אוהב את הבן אדם, לא רק את החיצוניות שלו, החיצוניות גם משתנה בינינו. אתה יודע, עם הזמן אתה מתחיל להתכמק לי. כולם. אבל הוא בא לרב, אמר הרב, אשתי לא מקובלת עליי, היא לא יפה. אמר לו הרב, מה שמה? אמר לרב, חנה. אמר הרב שתי מילים, תתייפי חנה! ונתייפת. זהו, הפכה להיות פצצה. בלי ניתוחים פלסטיים, בלי שום סיליקונים, דק, פצצה. נהדר. הוא חוזר אחרי חודשיים, אומר לו הרב, כמתגנדרה עליי, תפסה עליי גובה. אתה מבין? זהו, אתה הולך ברחוב, קרץ שריקות, וזה שם אותי ככה, בקופסה. אמר לי, אחי, מה אתה רוצה ממני? שתחזור לממדים הקודמים. תחזור חנה לשחרירותה. חזרה חנה לשחרירותה. יפה מאוד, זהו. חזרה לגודל הרגיל. זאת אומרת, הוא היה בטוח, אם רק היה לי אישה יפה, רק, אתה יודע, טיפה יותר ככה, טיפה יותר אחרת, אז, הרב. אדם לא יודע באמת מה טוב לו. תחזיק חזק, אל תתבלבל. ואני אומר את זה עוד פעם, אני לא נגד שינויים בחיים, נגד שדרוגים בחיים, תכף נדבר על זה, ברור שיש לזה מקום. אבל הנקודה העיקרית היא, קודם כל אני לומד גם לאהוב את מה שיש לי, בהווה. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה שכל אחד מאיתנו צריך להתחזק בזה, למה? כי יש לנו ניסיונות. בפרשת חיי שרה, הוא יסדר את זה, זה הפרשה של השבוע. כאילו, עד שמרים את זה בטלוויזיה, זה יכול להיות כאילו עוד שנתיים, אז כאילו... אז הפרשה של השבוע. מסופר של אברהם אבינו היה 10 ניסיונות. 10 ניסיונות הוא עבר. בנסתם הוא עבר הרבה יותר. אבל 10 היו אבני דרך בחיים שלו. לפי דעתי יש כל דקה ניסיונות. לא יודע מה אתכם, לי יש כל דקה ניסיונות. כל הזמן יש ניסיונות. לא יודע מה, לעשות ככה, לעשות אחרת. לענות לו, דיברתי עם אמא שלי. זה בלה יפה, לא, כאילו, תראה, עוד יותר יפה. וכן הלאה, אני... כל מה זה ניסיונות, בסדר? אבל יש ניסיונות שמבדי דרך, שהם שינו לך את החיים, שפגשת איזה מישהו, שלך איזה קושי מסוים, אלה ניסיונות מהותיים. לעבר אבינו היה 10 כאלה. הראשון זה שזרקו אותו לכבשן האש, השני אמרו לו, הקדוש אמרו לו, לך לך מארצך, אמרו לך בית אביך. ניסיון שלישי, הוא מגיע לארץ, יש רעב. ניסיון רביעי, לוקחים את שרה לפרעה. ניסיון חמישי, לוקחים, חוטפים את הבן אחיו, לא. אז הוא נלחם עם 4 מלכים. שישי, שרה נחטפת, עוד פעם להביא מלך. עוד זה, מלך גרע, גם כן שרה עברה, מה זה עברה. אחרי זה הוא עושה ברית מילה בגיל 99, אחרי זה הוא משלח את הגר עם הבן שלה, ישמעאל. והוא אוהב את ישמעאל, אנא בחיבק, אוהב את ישמעאל. צריך לזרוק אותו מהבית, קשה לו. והניסיון התשיעי, אני קורא לך עכשיו על פי רבנו יונה, אחד המפרשים, אחד מגדולי הראשונים. הוא אומר שהניסיון התשיעי היה עקדה. אנחנו, רוב האנשים יודעים שהעקדה היה הניסיון האחרון. כאילו, זהו, עקדה נגמר. אומר לו, זה הניסיון התשיעי. העשירי זה קבורת שרה. שרה נפטרה. ואברהם אבינו צריך לקבור אותה. וזה הניסיון האחרון שלה. מה בא לקבור את שרה? אני אגיד לכם. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו. קום והתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה. זה הפסוק, לא במקל, תרמיל במקל. הקדוש מבטיח לאברהם אבינו, לך, קום והתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, ולך אתננה. כל הארץ לא נותן לך אותה. הוא בא לקבור את שרה, אין לו אפילו מקום לקבור אותה. הוא צריך לקנות אותה, את הקבר, מאפרון, של מרבה, מה זה? למה? הוא היה צריך לקדוש ברוך הוא, כאילו, חלס, מה נסגר איתך פה? תן לי רק לקבור אותה, מה אני צריך גם לקנות את זה? ופה זה השיעור עבורנו.
כי הייתי חושב שניסיונה כדאו, ניסיונה אחרון באמת, זהו, אין יותר קושי. לא. תזכור דבר אחד. הרבה פעמים, אני מדבר על עצמי. יש לנו רגעים קשים בחיים, ושאתה עובר רגע קשה, אתה רוצה להגיש, זהו, עברתי את זה. עכשיו, תן לי חודש שקט. ולא עובר שעה, אני אומר לך. לא עובר יום. הנה עוד פעם הבלגן מתחיל. לא הייתי בטוח, עברתי את זה, אתה יודע? זהו, גמרתי מעקדה, חבר'ה, קיבלתי תואר. אתה יודע, כמו שזורקים את הכובע, כאילו, זהו, שרפים את הספריה, שמותו כל המ... כאילו, אתה יודע, שרפו את הבית ספר מצדי. סיימתי, זהו, אני שורף את המחברות, שורף הכל. לא, בוא, יש לך מחר עוד מבחן. מה המבחן? זה החיים. החיים זה לדעת. שזה אף פעם, אף פעם, אף פעם לא נגמר. לכן תרסיק חזק, אל תתבלבל. שוב פעם, לכל כיוון. אל תתבלבל, זה חלק מהמערכת, זה חלק מהסרט, מה שנקרא. הנקודה הראשונה שדיברנו עליה, זה שאנחנו לא באמת יודעים מה טוב לנו. באמת אני אומר לך, כל מה שקורה, לא יכול להגיד לך מה טוב מה רע. דבר שני, חכו לסוף. חכו לסוף. אל תקפצו למסקנות לפני הסוף. או פעם, לטוב או לרע. לטוב או לרע. אחד כתב חיבור כזה, אתה יודע, יש שיעור חיבור, לא תחכו לזה. אז הוא כתב חיבור, אז המורה מסתכלת על החיבור ואומרת, יוסי, מצאתי לך 5 גיאות. אז הוא מבסוט, יופי, רק 5 גיאות? עכשיו בוא נעבור למשפט השני, אומרת, לא. זאת אומרת, לצורך העניין, חכי לסוף. עכשיו, מה זה חכי לסוף? כל אחד מאיתנו יש לו אופן שאלות על מה שקורה לו. למה זה קורה לי ככה? למה אחרת? בואו נקרא לכם סיפור שה... לא הבאתי את הסיפור הזה. איזה יופי, פצצה. אסף, איפה הדפים שלי? תביא לי את הדפים. בקטנה, אני פשוט... יחידה. בקרה שנייה. אני רוצה לפרסמות, שנייה, רגע. רגע, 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 רגע,
זה הרגשה, מה זה נוראית? הייתי בלוס אנג'לס, אצל בן אדם ממש עשיר. אבל ממש, ממש עשיר, אני אומר לכם. אני זוכר אותו בתקופה הטובה שלו, אנשים קינאו בו. יש לו וילה ענקית בלוס אנג'לס, הוא הנשוי, אישה מדהימה, הזוגיות שם הייתה מדהימה, כאילו, אמרת, אתה יודע מה? בוא נ... יש בן אדם פה, קיבלה הכל. לא יודע מה, יש מרזב של טוב, קיבלה הכל. כך היה, הוא ישראלי, שהצליח בקנה מידה, וגם לא תגיד לי, הוא למד 200,000 שנה, כולה נדלן, אחי. ואז לא הייתי שם איזה 5 שנים,
פחות או יותר, הייתי לא במקום שלו, פוגשתי אותך 5 שנים, הבן אדם ירד לגמרי. התגרש, נפל בביזנס, גר במכונית. גר במכונית, אתה יודע מה זה? והוא אומר לי, אתה יודע אבל מה הכאב הכי גדול שלי? זה הנקודה הזאת. האנשים התרגלו שהוא נותן צדקות. באמת, הוא היה נותן מלא, אני מכיר אותו, הוא נותן מלא. אז אנשים היו רגיל את היום, ובאים אליו כל מיני מוסדות, כל מיני זה, והמשפחה שלו מארץ. אתה יודע, אתה חושב, תכף היה לך איזה אנקל סאם, בארצות הברית, מה שנקרא. היית מחכה שהוא שחרר, הוא היה משחרר, הוא היה נותן להם. עכשיו אין לו כלום, ואנשים מגיעים אליו, אתה חושב, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, והוא אומר, אין לי, אין לי, אין לי. הוא אומר, אז אנשים בתחילה, לא כל כך האמינו לי גם. אין לו, אין לו, אין לו, סתם משחק אותה, אתה מבין? הוא בא אותו, משחק אותה. לא, באמת, הוא אומר, אין לי. והכי גרוע המשפחה שלי, הוא אומר. המשפחה שלי לא האמינה לי, הפסיקו לדבר איתי. אתה יודע איזה הרגשה הזאת? טוב, בקיצור, אז הרב פה אומר, נתחכמו פניו. הלך אצל אשתו, עכשיו הרבנים מגיעים, הוא הולך אצל אשתו, אמרה לו אשתו, מפני מה פניך חולניות? האישה שהיה קולטת על הבעל, מה קרה לך, מאמי? אמרה לה, רבותיי כאן, ואין לי יודע מה לעשות, אין לי כסף לתת להם. אמרה לו אשתו שהייתה צדקת ממנו, כך אומר המדרש, לא נשתאר לנו אלא שדה פלונית, נשארנו רק שדה אחד. מכור אותה, תמכור אותה, וחציה תנה להם. תן להם חצי. זה מה שנשאר, תן להם חצי. הלך ומחר, וחציה נתנה להם. והם התפללו עליו, אמרו לו, המקום ימלא חסרונך, יהי רצון תחזור חזרה. לאחר ימים, יצא לחרוש בחצי שדה. אם כשהוא חורש נפתחה הארץ, נהיה בולען, ונפלה פרתו שם ונשברה הרגלה. אוקיי. איזה הרגשה. גם נתתי צדקה, גם מחרתי, וגם עכשיו נשברה לי הפרה, כאילו, אתה יודע שצרות מגיעות, עדה, עדה, עדה. אדם רגילה, אמר לקדוש ברוך הוא סתם, סליחה שאני אומר לך את זה, לא יפה הקטע הזה, לא יפה. אתה יודע, אני נתתי צדקות, אמרו לי, עשר כדי שתתעשר, בבקשה. תתן לי, מה אתה יודע, הפרה שלי זה הולך, הדבר יכול לשישר, נשבר לו רגל. הוא יורד לתוך הבור, ומה הוא מוצא שם? תגזימו, אבל סתם. אומר, ירד לשם המדרש, הקדוש הוא העיר את עינו, ומצא שם סימה. מה זה סימה? אוצר. תראו מה המדרש כותב. שהקדוש ברוך הוא העיר את עיניו ומצא סימה. וזו נקודה מאוד חשובה. לפעמים יש סביבנו הוצאות, באמת אני אומר לכם. אבל אתה לא קולט את זה. אתה לא קולט את זה. זה היה שם כל הזמן, זה לא כאילו פתאום קיבלת משהו. והקדוש הוא מאיר את העיניים, אתה אומר, וואלה. עכשיו אני מבין, אתה מבין? עכשיו אני יודע מה לעשות. פתאום, מחלב לכן, אל תחפש דווקא ישועות, מאיפה אתה חושב שזה דווקא זה יגיע. אתה לא יכול לדעת מה זה יגיע. קיצור, הוא התעשר. נהדר. מה למד אותנו כאן? חכה לסוף. חכה לסוף. אל תעשור לי בדרך. לטוב או לרע, אני אומר לך, עוד פעם. עכשיו, מתי יהיה הסוף? לא יודע. באמת אני אומר לך, לא יודע מתי יהיה הסוף. אבל אל תעשור לי באמצע ספר, או סרט, נגיד, אתה מורא סרט עכשיו. באמצע סרט, זה לא פייר, למה הם ככה? אתה באמצע סרט, חמוד שלי. אתה באמצע סרט. תמיד בסרט טוב או בספר טוב, הסוף יהיה מפתיע. תמיד הסוף יבוא בכיתה, אופ, וואלה איזה קטע. לא חשבתי בלוק זה יסתדר, תתת. אם הסוף ידעו מראש, משעמם. מההתחלה לדעתי שזה הסוף. הוא ידעת שהוא מתחזה. חכה לסוף. אפפו חכה לסוף, יש ספר נקרא חובות הלבבות. בשער הבחינה, בפרק ו'. ספר עוד סיפור ככה עם מעניין. אומר, תקשיב טוב. כי הרבה המאורעות ומרבעות עלינו, שלא ברצוננו, הופכות בסופן לטובה. יש הרבה מאורעות בחיים שבסוף יתהפך לטוב. וכן להפך, גם ההפך. זאת אומרת, לצערנו הרבה דבר שטוב, לפעמים נדמה לנו שהדבר הזה טוב, ואחר כך הופכת לרע. כמה ש... ומסופר על חבורת עוברי דרכים. חבורת חבר'ה שהלכו קצת לקמפינג. לנה ליד קיר אחד. בא כלב, ועשה את צרכיו על אחד מהחבורה. תאר לעצמך כזה דבר. אתם הולכים לקמפינג, כמה חבר'ה, שמתם מועלים וזה, ואתם ישנים ככה כולכם ביחד, צחוקים וזה, נרגילות, הנה, מוזיקה. הלכתם לישון, אתה נרדע, עד שאתה נרדם, פתאום מגיע כלב, לא איזה אח בראש, חמור. אתה ישן, טוב לך, אתה מחייך כזה. אתה חושב איזה הרגשה. עכשיו, עשה את צרה, אני לא כתוב מה הוא עשה. בוא נלך על הקל ביותר, זה על השם. יכול להיות הכל, אתה יכול להיות הכל. תחשוב איזה הרגשה, ההוא מתעורר משנתו, לא תגיד כאן בבוקר אחרי שעבר הזעם. לא, בתוך כדי, כאילו, חוויה.
מתעורר משנתו וקם לרחוץ את עצמו. מן הסתם, לא כתוב פה, לוי זה כללה בטח. איזה... ברך את הכלב, ברך את העולם, את אשתו. מה היא קשורה? תמיד היא קשורה. כשהתרחק מחבריו, נפל עליהם קיר ומתו. לא לאף אחד מישראל. והוא ניצל. זאת אומרת, הרבה פעמים הוא מסיים מסעריו, קוראים מקרים דומים או מקרים הפוכים. זאת אומרת, שוב פעם, אל תתבלבל, תחזיק חזק. קרה מה שקרה, אל תתבלבל, תחזיק חזק. ואני אומר, כולם מכירים את הסיפורים האלה, אבל זה סיפורים שמבחינתנו הם חשובים. לכן לא סתם התנך מספר לי את זה. לא סתם התנך מספר לי אחד בשם דוד המלך, שכולם מכירים אותו ותהילים וכן הלאה. אבל הבן שלו רוצה לרצוח אותו. הבן שלו, אבשלום, רודף אחרי אבא שלו, פוגע לו בנשים שלו, דוד אמר לו כמה נשים. פוגע בנשים שלו, מצייר את אבא שלו, מחפש לרצוח אותו. לא סתם לעשות לו פרצופים בחלון. לרצוח אותו. ודוד אך בורח, מרגיש על הפנים, על הפנים, ואז דווקא ברגע הזה שהוא הולך אבל וחפוי ראש, הוא מחזל שהיה את הסיפור שכולם מכירים אותו, ששמעי בן גירה בא ומקלל אותו, אומר לו, צא תמה! אתה מבין? דווקא אז, כאילו, אם את שאני אקריא לכם את הפסוקים, זה בכלל ה... קורא לו, צא תמה, מקלל אותו, רוגם אותו באבנים, הסיפור הכי ידוע על, על דוד המלך, עכשיו דוד המלך יש לו צבא, יש לו שר צבא כמו לאבישי בן צרויה, אבישי בן צרויה, תבין, אני מוריד, מוריד לו את הראש לחילה הזה, מוריד לו את הראש. אומר דוד, לא, השם אמר לו, כלל. עכשיו תבין, אני, למה אני מחסב לכם את זה? כי, אני לא יודע מה איתכם, לי, לפעמים יש תקופות ככה ככה. שאני בתקופות ככה ככה, עדיף לא לעצבן. דווקא שאני, שאני כאילו חצי בדיכאון מה שנקרא, אתה תוציא את העצבים על מישהו. אם הוא היה מגיע אליו לצורך העניין, איך קוראים לו, אבישי בן שמעי בן גרא, זה היה מגיע אליו כשהוא בתקופה טובה, הוא מלך, מישהו מקלל אותו, שיקלל עד מחר. לא אכפת לי בכלל, לא נפגע מזה. זה קרה לו בתקופה לא טובה שלו, שאז אדם הוא רגיש. לא יודע מה איתכם, לי יש תקופות אני חושב, אני הולך כזה עצבני. ואז אני רק רואה מישהו מעצבן אותי כבר. אם אני מחזיק את עצמי, סתם, אני אומר לך, אני בא אפילו לבית כנסת, ויש אנשים, בא לפרס מישהו, סתם שלה, להוציא לו את הצבים, פרצוף לא מצבן אותי. אני אומר את זה בכוונה מכיוון שתחשוב, דוד המלך דווקא בתקופה חלשה שלו, אז מגיע אותו ניסיון משמעי בן גרא, דווקא אז. תחזיק חזק, אל תתבלבל. אותו דבר ההפך. יש שיר של דוד האור, הוא כתב על זה, הלחין על זה שיר. לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדולות ונפלאות ממני. מה זה ולא, מה זה לא, ולא, לא רמו עיניי? ולא גבה ליבי. מתי דוד המלך אמר את זה, אתם יודעים? מתי דוד המלך אמר, לא רמו עיניי. העיניים, כאילו לא הרגשתי על הסוס. אתם יודעים, הוא אמר לו את זה? שהוא נמלך למלך. דוד המלך, אני סיפרתי, זה לא יחיב בזה כרגע, חבל אז מה שכולנו. דוד המלך עד גיל 28 היה בטוח שהוא ממזר. אתם יודעים, זה ממזר ביהדות? ממזר זה הדבר הכי לא כיף להיות. זה חותמת כזאת. אתה סוג ב'. למה? כי האפה שלהם, אמא שלך, לא יודע מה הלך שם בלגן. דוד המלך היה בטוח שהוא ממזר, כי אבא שלו ישי לקח אישה אחרת, שפחה, עשם סיפור שלם, והשפחה לא רצתה להיות, כי לא רצתה לפגוע בניצבת בת עדאל, ככה קראו לי מה של דוד המלך. אז הם התחלפו בלילה. אז אבא של אישה היה בטוח שהוא נמצא עם השפחה, ובאמת הוא היה עם אמא של דוד המלך. אז היא התעברה באותו לילה, ודוד המלך נולד בזמן שהוא נפרד מאשתו, אז הוא היה בטוח שכאילו, איך נהייתה בהיריון? מה זה הדבר הזה? מן הסתם, 28 שנה כך הוא מרגיש, ממזר, שלחו אותו להיות רועה צאן, כדי שיוכל אותו דוב או אריה, שלום על ישראל. אף אחד לא מאמין לו, אף אחד לא מוכן לקבל סיפורים, הוא עצמו לא יודע את כל הסיפור. ואחרי 28 שנה מגיע שמואל הנביא, להמליך למלך את אחד מהבנים של ישי. והוא בוחר בדוד המלך, הוא אומר לו, אתה המלך! שזה שיר. אתה המלך! אתה יודע איזה הרגשה לאדם? אדם נורמלי צריך להרגיש כאילו... כאילו, שיחקתי אותה אחי. לא, לא רמו עיניי. לא רמו עיניי. למה? אל תתבלבל, תחזיק חזק. גם לטוב, עוד פעם, גם אם קורה משהו טוב. אל תתבלבל חמוד. מצד שני, דבר לא טוב קורה. שהבן שלך מסע לרצוח אותך חס ושלום. ולא רמו עיניי, זה לא גבה ליבי. לא רמו עיניי מתי? שהוא הרג את גוליית, הוא מחזל. מה זה הרג את גוליית? גוליית 6 אמות. 3 מטר וזרת, הוא מחזל. הבן אדם הזה 40 יום, אף אחד לא מסוגל ללחם איתו. שם שריון קסקסים, שאול המלך דאז,
מציע הצעה, פרס, מי שמוריד את הבן אדם הזה, אתה זוכה לבת שלי, לנסיכה, ואת כל הכסף שיש לי. מי לא היה רוצה? אף אחד לא מסוגל אבל. אתה חושב, כל עם ישראל אז לא מסוגלים? אז שבא דוד המלך. מאחורי חבר'ה, תנו לי, אני מוריד אותו. אני מוריד אותו. צחקו עליו. הוא לקח אבן, שם ברוגטקה, ואבן, אף פעם. פוגעת לגוליית במצח. הוריד אותו. הוריד אותו באבן אחת. נו, לא רמו עיניי. לא גבה לי בי שבחרו בו. לא רמו עיניי שהוריד את גוליית. אתה עכשיו כל עם ישראל, פעם ראשונה, כאילו מישהו הוריד אותו, כולם, וואה, דוד מלך ישראל. אתה עכשיו איזו הרגשה אמורה להיות לבן אדם, בואנה, אני אף על עצמי עכשיו. תחזיק חזק, אל תתבלבל. לא אם נבחרת לראש ממשלה, לא אם הוציאו לך כתב אישום. תחזיק חזק, אל תתבלבל משום דבר, לא לטוב, לא למוטב. כי אנשים בדרך כלל שטוב להם, הם מתחילים לזלזל באנשים הכי קרובים אליהם. הכי קרובים אליהם. שמעתי ממישהו שהיה אבל זה סיפור שהיה פעם, אבל סיפור טוב. שהוא גר בארצות הברית, בן אדם שהצליח מאוד אקדמית, והוא בא להתקבל איזשהו משרד, משרד מאוד חשוב. אז המנהלים שם בוחנים אותו, מסתכלים על גיליון ציונים שלו, בוא נעתה, הכל מאיות, הייתה על מלגה באוניברסיטה. אמר להם, לא, לא הייתי עם מלגה. אמר, אז מי ממנה לך את הלימודים? אבא שלך? אמר, לא, אבא שלי נפטר שהייתי בן שנה. אז מי, אמא שלך? אמר, כן, אמא שלי ממנה אותי. שואל אותו, מה אמא שלך הייתה עושה בחיים? אמר, אמא שהייתה כובסת. כובסת. אומר לו, המנהל עבודה, כאילו המנהל שמה במפעל, תראי לי את הידיים שלך רגע. תראי לי את הידיים שלך. אז אמר לו את הידיים שלו. אז אמר לו, ידיים כאלה חלקות, של כאלה, של העדינים שבעדינים, מה שנקרא. אלה שמנגנים, יש כאלה עם ידיים חלקות, כאלה של בנים חמוד, ידיים כאלה. אז הוא אומר, אתה פעם עזרת לאמא שלך בכביסה? אז אמר לו, אף פעם לא. אמא שלי רצתה שאני אלמד, לא רוצה שאני אעזור בשום דבר בבית, אחרי הידיים שלי כאלה. אמר לו המנהל, אז אם ככה, אני רוצה לקבל אותך, אבל היום בלילה לך הביתה, תשטוף את הידיים של אמא שלך, תשטוף אותם, נקי אותם, ותבוא מחר, תדבר. טוב, הוא לא הבין מה, אז הוא בא הביתה, אומר לי, אמא שלו, אמא, אני רוצה לשטוף לך את הידיים. עכשיו, אתה יודע, זה לא... אני זוכר שאני חזרתי בתשובה בהתחלה, אז קראתי בספרים ש... תכף אני אסיים את הסיפור, לא נגמר. בערב שבת יש עניין לנשק את היד של אמא. כשאבא והילדים חוזרים לבית כנסת, יש עניין לנשק את היד של אמא. אז... לא, אנשים לא עושים את זה כל כך. כאילו, הילדים שלי לא עושים את זה. לא משנה. אז באתי לאמא שלי, אמרתי, אמא, אני רוצה לשק לך את היד. חשבה כאלה, הדת עושה לך מה זה טוב, אני רואה. נשק ידיים, הגיע הזמן, תתחיל לנשק לאמא שלך ידיים קצת. אבל, אז הוא אמר לי, אמא שלי, אני יכול לשטוף לך את היד? את הידיים? לא כל כך הבינה מה הקטע, אבל בסדר, תשטוף. פעם ראשונה הוא לוקח את הידיים של אמא שלו, הוא מסתכל על הידיים שלה. הוא רואה את הידיים של אמא שלה, שלו מקומטות, אתה יודע, פצועות, חתכים, פצעים. שהוא שוטף לה את היד, מה שיש לה לפעמים, כאילו, שורף לה קצת המים. אז הוא אומר לה, מה זה הידיים האלה, אמא? זאת אומרת, חמוד שלי, אני כל השנים כובסת. כל היום אני מתעסקת עם חומרים כאלה ואחרים. זה לא פשוט. זה מה שקרה לידיים שלי. ואז התחילו לראות לו דמעות מהעיניים, כי פתאום הבין... שכל מה שהוא קיבל, כל הלימודים, אתה מבין, הכל בזכות הידיים הקטנות האלה, מה שנקרא. ואני אומר את זה לעצמנו, כיוון שאופם, אל תתבלבל, תחזיק חזק. כי כשאתה הולך בחיים, וברוך השם, אתה יודע, הוא אקדמאי, הולך לקבל למשרד רציני, אמא שלו, כובסת, תמיד, יאללה, יאללה. אני אומר את זה בכוונה, מכיוון שכל אחד מאיתנו, בזמנים טובים, גם כן תחזיק חזק, אל תתבלבל. אבל בעיקר בזמנים יותר חלשים. איך עושים את זה? כמה דברים שכתבתי לעצמי. האחד, החיים זה גלגל. פירוש הדבר, מה שאתם רוצים לקבל, תשקיעו. אני ראיתי את זה כמה פעמים, אני לא יודע אם אמרתכם את זה, אבל אני רואה את זה הרבה פעמים גם אצלי, גם אצלנו שסביבי. מה שאתה רוצה לקבל, את זה תיתן. תבדקו, כי חז"ל אומרים לך שכל הפוסל במומו פוסל. מה הכוונה? לצורך העניין... כן, כן. זה עובד כאילו? מה אמרתי לפני כן? כאילו, אמרתי משהו לא בסדר? זה הצנזורה, כאילו, כל הפוסל, בסדר. כל הפוסל, במה פוסל, פירוש דבר, אני ראיתי את זה על עצמי, לא אישית, כאילו, אני ראיתי שאנשים מדברים איתי, ואני מסתכל על זה מהצדדים.
למשל, לצורך העניין, אם מישהו אומר לי, אישה מתקשרת אליי, אומרת לי, הרב, תקשיב, קשה לי עם בעלי. מה קשה? היא אומרת לי, תקשיב, הרב, אתה תשפוט, אומרת לי, אבל אני חוזרת עייפה מהעבודה, על יום ממש ממש קשה, אני מצפה שאני אבוא הביתה, שמישהו קצת ידאג לי, יקשיב לי, יפנק אותי, יחשוב עליי, תהיה לי תשומת לב. מה אתה עושה? לגיטימי. מה עם בעלך? למה הוא לא עושה את זה? אומר לי, הרב, הוא מתחיל להגיד לי, היה לי יום קשה, עבדתי קשה, מה כבר ביקשתי? רוצה שמישהו תפנק אותי, תהיה איתי, תקשיב לי. זאת אומרת, שימו לב טוב, בדיוק מה שהיא רוצה, גם הוא רוצה. בדיוק מה שהיא מתלוננת שהוא לא נותן לה, הוא מתלונן שהיא לא נותנת לו. עכשיו תבדקו את זה בהרבה מאוד דברים בחיים. כל מיני דברים, סתם דוגמה, אמא אחת מתקשרת אליי, אומרת לי, הילדים שלה מתלוננים, שעמם להם, אין להם מה לעשות. היא אומרת, הם לא קוראים ספרים, הם לא, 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 לא. אותה אמא, דיברה איתי לפני איקס זמן, ואמרה לי, שעמם לה. החיים משעממים. אין, שום דבר לא קורה, כאילו, את קוראת ספרים? לא, לא קורה, לא, משעמם, כל החיים אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. כמו שהיא התלוננה על הילדים שלה, היא התלוננה על עצמה, זה אותו דבר. תשימו לב לזה, כל הפוסל במומו פוסל. או להבדיל, מה שאתה רוצה לקבל, תיתן. תבדוק מה אתה רוצה לקבל בחיים שלך, זה תיתן, בסדר? ואני אומר פעם, גם אם תיתן, לא תקבל את זה בשנייה באותו רגע, כי יש אישה, תגיד לי, הרב, אני נותן, לא נתקל לחיים שלי, לא מקבל את שום דבר חזרה. מאוד ייתכן שאני אשמע את זה מבעלה, יגיד לי אותו דבר. אני נותן, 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 ואני לא מקבל שום דבר חזרה. זאת אומרת, זה יהיה, אתם תראו שזה יהיה דואלי. למרות שהיא תגיד, הרב, הוא לא נותן לי שום דבר, אבל הוא יגיד, אני נותן את החיים שלי. בשביל מי אני עובד? בשביל מי? זאת אומרת, כל אחד עם, עם התפיסה שלו בראש, מה זה נקרא נתינה? אבל אתם תראו שגלגל חוזר בעולם. ולכן אני אומר פעם, החיים זה גלגל. מה שאתם רוצים שיגיע אליכם, תשקיעו אתם לפני כן. אתם רוצים שלכם שכם יהיו מעניינים, תהיו אתם מעניינים. אתם רוצים שיקשיבו לכם, תקשיבו אתם לאחרים. אתם רוצים שיתנו לכם, תיתנו אתם לאחרים, וכן הלאה. מה שאתה רוצה, תקבל. זה תיתן, זה דבר ראשון. דבר שני, כתבתי לעצמי, שמשמעת היא עם כל המידות הטובות. משמעת עם כל המידות הטובות. ראיתי מחקר מאוד פשוט, אם אנחנו מכירים את הדברים האלה, כל אדם יכול לעשות דיאטה בחיים. קח איזה דיאטה שאתה רוצה, מי לאכול מלפפונים, ועד חצי יום לצום, חצי יום לאכול, יש כל מיני קומבינות כאלה. בין 5-10% מהמשקל הגוף שלך שאתה יכול להוריד. כולם יכולים לעשות את זה, וכל דיאטה היא טובה, אין אחת יותר טובה משנייה. למה כולם נשארים שמנמנים? מה עשו בתכלס? כולם נשארים שמנמנים? יש בודדים שירזו. רובם הם הרי את מקודש לי בטבעת זו. עשו איזה טבעות, הם קיצורים, עניינים. אבל תכלס, יש כאלה שירזו, יש, לא מה שלא. הרוב עשו וחזרו, למה, מה הבעיה? בעיה אחת. קשה לוותר על גלידה. זהו, קשה לוותר לגלידה. גלידה זה רק רעיון. לכל אחד מאיתנו קשה לוותר על משהו. ואז אני מוכן להשקיע זמן מסוים, אני מוכן להתנזר ממשהו מסוים, אחרי איקס זמן אני חוזר בדיוק למצב שלי. בדיוק למצב שלי. מאוד מאוד קשה להשתנות, בפרט אם זה לא אורך זמן. אני מוכן חודש, חודשיים, חצי שנה. רק אתם צריכים לזכור שעוד פעם, היהדות מכניסה לתמונה דבר שנקרא יצר הרע. ויצר הרע לא רק בדיאטה. הוא יערוב לנו בצד עד 120. לכן אדם יכול להגיד לרב, אני נקי כבר תקופה, חצי שנה הייתי נקי, שנה אני לא עושה שטויות, ופתאום תהיה נפילה למתחת לרצפה, אני אומר לכם. איך זה יכול להיות? בוא נה, שנה אני בסדר, שנה זה המון יחסית, עכשיו כל יום זה מאבק לפעמים. ופתאום התרסקות עד רצפה. לא לשכוח, אני אומר לכם, על פי היהדות יש מישהו שעורב לנו בצד, כל הזמן מחכה לנו לרגע של עת רצון מבחינתו. לכן לא להישבר, גם אם נפלנו, אני ממשיך חזק, להחזיק חזק, לא להתבלבל, אמרתי לכם. לא מנפילות, לא מהצלחות, גם אם אני שנה הצלחתי, ברגע שתחשוב שאתה כבר מעבר לבעיה, זהו, אתה כבר משוחרר ממנה, אתה תיפול. לכן יש גרסה כזאת, אמרתי לכם, אני לא מסכים איתה לגמרי, אבל הגרסה של מה שנקרא של ה-12 steps, ה-AA גם משתמשים בזה, של להגיד, אני מכור. גם אחרי 20 שנה שאני נקי, אני מכור. זה לא שאני באמת מכור, אבל אני צריך להזכיר לעצמי שאל תנוח על זרי דפנה. לכן, מישהו נפל פעם במשהו. כל אחד מאיתנו.
אל תביא עצמך למצב של סכנה נוספת. ותגיד לי זה לא יקרה הפעם. לא הרב, אני למדתי מניסיון. יש כל מיני דברים. חוסר נאמנות, כל אחד מאיתנו יש לו את הניסיונות שלו. אם אני רוצה להיות ודאי שזה לא יקרה לי עוד פעם, אסור לי להיות במצב שאני יכול ליפול. כי אם אני איפול, בפרט אם נפלתי כבר פעם, אני איפול. אני לא יכול להגיד לי זה לא יקרה, אתה מבין? עד ארבע, אני אשתדל לשמור על עצמי כמה שאני יכול יותר. נקודה נוספת, כתבתי לעצמי, אמרתי לך משמעת זה, הם כל המעלות, זה בלתי אפשרי לאהוב מישהו שלא אוהב את עצמו. בלתי אפשרי לאהוב מישהו שלא אוהב את עצמו. תבדקו אם יש לנו בעיות בזוגיות שלנו, בקשר מערכות יחסים שלנו, אם אדם לא אוהב את עצמו, בלתי אפשרי לאהוב אותו. הוא לא ייתן שאוהבו אותו אפילו. יהיה לו קשה לקבל אהבה מאחרים. הוא תמיד יחשוד שלא באמת אוהבים אותו. איך כן גורם שאוהב את עצמו? אז קוראים ודאי מחמאות, פחות ביקורת, אבל לא סתם מחמאות. סתם דוגמה, אשתך חוזרת מהעבודה, אומרת לך, תקשיב, קיבלתי העלאה. איך כדאי להגיב? קיבלתי העלאה. אז יש כאלה אומרים, זה נקרא חיזוק פסיבי. יופי. כאילו, יפה, זה גם טוב, גם טוב. יש כאלה עושים יותר גרוע, אשתך חוזרת, קיבלתי העלאה, ואתה אומר לה, עכשיו זה הלכה הנחה בארנונה. הלכה הנחה בארנונה, את גם כן עם העלאות שלך, מי צריך את זה? אתה כמה מס הכנסה משלמים על זה עכשיו? נעשה. הכי טוב, תנסו לזכור את זה. לא משנה אם זה האישה או הבעל, כן? חוזרים מזה בשורה טובה, תנסו, תנו לו עולה לשחזר חזרה את האירוע. אני עשיתי את זה בבית, זה עבד חזק. מה הכוונה? אשתי חזרה עם איזה משהו, קרה לה, נגיד, מה, יש פה כולני. חזרה ואומרת לי, תקשיב, ככה, ככה וככה. אחת תגיד לה, יופי, כל הכבוד, סחתן. יש ארוחת ערב היום, כאילו. אבל אמרתי לה, מה באמת? די. כאילו, א', זה מגיע לך, אני אומר, מה זה מגיע לך? אני פשוט קראתי מאמר שכתבת לפני שבועיים. אחד המאמרים, אני אומר לך. אחד המאמרים. אבל ספרי לי, מתי קיבלת את העלאה? מתי זה היה עם העלאה? ספרי לי, איפה זה היה? אוקיי, תקשיב. זה היה ככה. זה היה, אני הייתי במשרד, הבוס נכנס, אומר לי, תקשיב, אני במשרד, היא מספרת לי, ומה שקורה היא... היא חווה את זה עוד פעם. בסדר? ואז אתה גורם לבן אדם באמת לחוות את החוויה שוב פעם, והוא נהנה עוד פעם. ואז הוא מרגיש שאתה שותף. היא תרצה שתהיה שותף. לכן היא מספרת לך. לא כדי לתת לך מידע איפה היא הייתה. הנה, תקשיב, עשיתי ככה וככה. היא רוצה כאילו, אתה לא היית שם, אז בוא תהיה איתי שם. אז היא רוצה להכניס אותה לתמונה, כנס איתה לתמונה, כנס איתה. מה היה, באמת? כאילו, אבל ספרי, לא, ספרי לאט לאט, כאילו... מה, באיזה שעה זה היה, כאילו? מה אין את הסבתא שלך? לא קשור, יקירה, לא קשור. ולכן אני אומר את זה בכוונה, מכיוון ש... צריך לחכות לסוף. אבל אמרנו שבלתי אפשרי לאהוב מי שלא אוהב את עצמו, וזו נקודה מאוד חשובה, לכן תעשו לי טובה, אמרתם את זה כמה פעמים, בואו נהיה קצת סובלנים כלפי עצמנו, וכן בואו נאהב את עצמנו. כן, חזק דברים טובים שלנו, כן, נראה את הצדדים הטובים שלנו, כי אנחנו עושים דברים לא טובים, וזה מאוד שובר אותנו. לכן הדבר האחרון, כמעט אחרון, זה אי אפשר לדעת איך השני מרגיש באמת. אי אפשר לדעת איך השני באמת מרגיש, אבל הראש של הבן אדם שאתם מסתכלים עליו, והלב שלו, זה כמו יער אבות. מה זה יער אבות? זה אין סוף חדרים, אין סוף מקומות. וגם אם אנחנו חושבים, אנחנו מכירים לך את השני, אנחנו לא מכירים בכלל, כי היא לא תספר לך באמת מה היא מרגישה. הוא לא יספר לך באמת על באמת מה הוא מרגיש. גבר יותר פשוט, הוא לא... אבל זה מורכבות. כשאתה בא לפגוש בן אדם, אתה בא לדבר עם בן אדם, אתה בא לראות בן אדם שעבר משהו. המוח של אדם זה יער אבות, אני אומר לך. הלב שלו, אין לו סוף. למה אני אומר את זה? כי אני אומר את זה מכלל סיבה אחת, 10 ניסיונות נסע אברהם אבינו. אמרנו שהניסיון האחרון, הוא לא היה דווקא עקדה. הוא היה דווקא ניסיון של לקבור את אשתו. כי ניסיון העקדה, חזל אומרים, למה זה לא הכי קשה? כי הקדוש ברוך אמר לו שני דברים, ומפה תלמד איך להתנהג בחיים שלך. הקדוש ברוך אומר לו, תדע לך, ביצחק יקרא לך זרה. הילדים שלך, התושת מיצחק אבינו. פתאום אלוקים אומר לו, בוא תשחט אותו. אוקיי, מה שתגיד. הוא בא לשחוט אותו, בדרך יצרה נפגש איתו, ואומר לו, תקשיב, אתה לא נורמלי, אם אתה שוחט את הבן שלך, זה ההפך מה שאלוקים רצה. זה ההפך מה שאלוקים רצה, אל תעשה את זה. ואברהם אבינו אומר לו, אף על פי כן, הוא בא לשחוט אותו. מי שיודע, על פי הקבלה, ליצחק הייתה נשמה של אישה. מה זה אומר?
נשמה של אישה, זה לא הכוונה כאילו... אני חושב על... לא לשנות כמה דברים, בגופי. נשמה של אישה, הכוונה היא שהאדם לא יכול ללדת. מבחינה מסוימת, אופה, אנחנו לא יכולים לדעת, לא שגבר לא אמור ללדת בכלל, אבל הוא לא אמור, הוא לא יכול למלא את התפקיד שלו כגבר. מבחינה רוחנית, זה איזושהי נקודה שיש לו נשמה של אישה ככה, זה מוגדר. יצחק באופן נורמלי לא יכל היה ללדת. זאת אומרת, אם הוא היה מתחתן עם רבקה, אשתו, לפני העקדה, לא היה להם ילדים אף פעם. לא היה להם ילדים. מתי הם זכו לילדים? רק בגלל העקדה. בעקדה, מרוב הפחד ומחזל, פרחה נשמתו, הנשמה שלו יצאה, התחלפה לו בשמיים לנשמה שזכר, ורק בזכות זה הוא יכל ללדת. זאת אומרת, על פי היהדות, על פי הקבלה, צריך להבין שאם הקדוש מבטיח ליצחק, לאברהם אבינו, ביצחק יקרא לך זרה, ועכשיו אלוקים אומר לך לעשות משהו הפוך לגמרי, לשחוט את הבן, ואתה כאילו, זה ודאי יהרוס את זה, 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 זה נגד, זה, זה סותר. לא. זה בדיוק ההפך, תבין? אתה תזרוק את השכל שלך הרבה פעמים. אם אתה יודע מה אתה צריך לעשות, תעשה את זה, אל תעשה חשבונות. אבל תחזיק חזק, אל תתבלבל. כי יכול להיות שתראה שאתה מפסיד וכן הלאה. אני סיפרתי לכם את זה לפעם, יש לי שכן שנוסע במונית. והנהג מונית עם קרוב קסקט כזה, נראה נדע נחמד, לא נראה דתי יותר מדי, ואז הוא אומר לו לשכן שלי, אל תסתכל עליי ככה, אני שומר שבת. עכשיו השכן שלי, אני לא הסתכלתי עליו בכלל, אבל מה? אומר, מה זאת אומרת שומר שבת? כל הכבוד, אשריך שאתה שומר שבת. הוא אומר, לא, אתה יודע מה אני שומר שבת? אני לא אדם דתי. אני שומר, אבל אתה יודע, זה... אני לא ממש ממש דתי. הוא אומר, מה הוא מספר לך? הוא אומר, אני לקחתי פעם מישהו מכפר חבד, הוא מספר לו. יהודי מכפר חבד. והייתי אמור להסיע אותו לרמת גן, לאנשהו. אני מסיע אותו לרמת גן, ומרמת גן אחרי זה לכפר חבד. טוב, אני מסיע לרמת גן, ואז הוא אומר לי, הבן אדם, תקשיב, אין לי ארנק. אין לי ארנק. אני לא... לא יודע מה לעשות לך, אני לא... כנראה איבדתי את הארנק, לא יודע מה לעשות. עכשיו, אם אתה נהג מונית ומישהו אומר לך, איבדתי את הארנק, מה אתה עושה? או נועל את הדלת, או כאילו, תבין, לוקחת לו לתחנת המשטרה המקומית. הוא אומר לו, תקשיב, אני, תקח אותי הביתה, כפר חבד, אני אומר לך, זה, פה, זה הכתובת שלי, זה השם שלי ככה וככה, תבוא מחר, אני אשלם לך את הכסף. טוב. הוא אומר, הוא היה נראה לי יהודי אמיתי, זאת אומרת, הוא לא היה נראה לי שקרן. ראיתי איפה הוא גר, אמרתי, אם הוא לא הביא לי את הכסף מחר, אני אביא לו אנשים הביתה. הוא אומר, למחרת הגעתי אליו הביתה, הוא יוצא לקראתי, הוא שילם את כל הכסף. והוא אומר לי, אבל עוד דבר. הוא אומר, תקשיב, אני אדם שברוך השם יש לי כסף. ברוך הוא מצא לי טענה, הכל בסדר, יש לי כסף. אתה נהג מונית? נסנת עובד גם בשבת. נסנת עובד בשבת. בוא תגיד לי כמה אתה מרוויח בשבת, ונעשה עסק. תביא לי 3 חודשים האחרונים של משכורת, אם אתה מדווח, מה שנקרא. 3 חודשים משכורת, תפסיק לעבוד בשבת, אומר לו, תפסיק לעבוד בשבת, תביא לי 3 חודשים מעכשיו הלאה, ואני סוגר לך את הפערים, בסדר? רק אל תיסע בשבת, מה אכפת לך? אני מתחייב, אני חותם לך פה, אני ימלא לך את חסרונך, מה שנקרא. מן הסתם אתה תרוויח פחות, אתה יודע, גם שכר שבת, גם אתה מרוויח כפול לך, אתה לא עובד בשבת, כמה שאתה מפסיד, אני מממן לך את זה. מה אכפת לך? תקבל יום חופש. מה? אומר, אתה תחתום לי איזה מעורך דין גם? אומר, איך אתה מחייב שאתה רוצה? אבל תראה, אתה תהיה אמיתי, אני אהיה אמיתי עד הסוף. הנהג מונית מספר לשכן שלי, זה לא סיפורים כאילו, אתה יודע, שההוא סיפר להוא. הנהג מונית עצמו מספר לשכן שלי, אומר, מאז אני שומר שבת, 16 שנה לא באתי אליו. אתה יודע למה? אף פעם לא קיבלתי פחות. אף פעם לא קיבלתי פחות. שלום, אספר לכם את זה. זה סיפור יפה, חזק וברוך. אני מכיר אנשים שהתחילו לשמור שבת, וקיבלו לא פחות, רבע. מה עכשיו? בכוונה אני אומר את זה, למה? אדם, אל תעשה ביזנס עם בורא עולם. כאילו, אוקיי, אם אני מרוויח, אלוקים אני איתך. אבל אם אני מפסיד, ציג על אמת. אם זו האמת, לך עם האמת עד הסוף. אם זה לא האמת, אל תעשה כלום. ואני אומר, זה נכון גם בזוגיות, זה נכון בעבודה, זה נכון בכל מיני דברים. לא רק שאשתי נחמדה אליי, אז אני נשאר איתה, ואם לא נחמדה, אז אני חותך. לא בגלל שהילדים שלי נחמדים אליי, אז אני איתה, ואם לא נחמדים אליי, אני זורק אותם, חס ושלום. לא קשור, כמו שלא עושים לי, נכון? כמו שלא יעשו לי את זה. אם אבא נחמד אלינו, נשאיר אותו. לא נחמד, שלח אותו. אני אומר את זה בכוונה, מכיוון שכל אחד מאיתנו יש את הניסיונות שלו. והניסיונות, תזכרו, הם דווקא בתחום שקשה לך.
דיברנו על זה שבוע שעבר, שלכל אחד מתאמין יש איזו נקודה שזו הכי חלש. אז אני לא אומר, לפעמים יש אנשים שעושים דברים שאוקיי, לא שייך. לכן אמרתם שאנשים מחפשים אחרי הנאות, הבקשה, הסיק, זה הדבר השני. הדבר השלישי זה נתינה. הם שני הגורמים העיקריים היום לאושר. אחד זה בקשה, כי בכלל אני רוצה להגיד למשהו, איזושהי מטרה בחיים שלי, הדבר השני זה נתינה. אדם שנותן, הוא יהיה הרבה יותר מאושר מאדם שלא נותן. ופה זה המסע של החיים שלנו. לחשוב איך אני יכול לתת. איך אני יכול לתת לאחרים, איך אני יכול לתת לעצמי, שיהיה לי טיפה סיפוק. אבל כמה שאני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת, הייתי רוצה לתת לכם אפשרות, בגלל שאנחנו ככה באוויר הביתית היום, לשאול שאלות, או להגיד איזה נקודה שבא לכם, איזה נושא שאתם רוצים שאני אדבר עליו, לפתוח את זה ככה למשהו פתוח, אם יש איזה משהו שאתם רוצים, אני אשמח לענות או לשאול. יש איזה נושא שאתם רוצים, או שאני אסיים את מה שאני רוצה להגיד. יש איזה נושא, משהו מעניין אתכם, חוץ מביבי כמובן. בא לכם איזה משהו? מה, שאלות? כן. אוקיי, תן לו קבלה על זה שהוא שילם. תראה, קבלה, אני אגע איזה קצרה. כן, כן, אני חוזר. פה הבחור יקר אמר שהוא נהנה שהם מדברים על קבלה. קבלה זה אחד הנושאים היותר מעניינים שיש לנו בתורה. התורה שלנו מורכבת מארבעה דרגות, זה נקרא פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. כל דבר ודבר שאתם שומעים בתורה, אם זה הלכות, אם זה הפסוק הכי פשוט, בראשית ברא אלוקים, כל דבר יש לו עומק לפנים מעומק. כאשר העומק הכי גבוה זה קבלה. רק חז"ל לימדו אותנו שאני לא יכול להתחיל מהסוף. אני לא יכול לשאול לבוא לקבלה. למה? כי הקבלה מדברת בדרך כלל מושגים מופשטים. אם אתם שמעתם על קבלה, אתם שמעתם על... זה לא קבלה אמיתית, מה שנקרא. ידברו אותך על כוחות ברוחניות, למשל יגידו לך, וזה דברים נכונים, זה פשט של הקבלה. למשל כתוב שהקדוש ברוך הוא, הרי אנחנו מכנים אותו זכר. זכר, כאילו ברוך אתה השם, נכון? אלוקים הוא לא זכר. הוא לא זכר והוא לא נקבה. אז למה מכנים אותו זכר? אז המקובלים מסבירים שזכר תפקידו לתת. נקבה היא המקבלת. משהו נקב, היא יכול מקבלת, היא כמו הירח. השמש זה הזכר. הוא המשפיע, הוא נותן, הירח מחזירה. אבל התפקיד שלה להיות המקבלת. אנחנו כלפי בורא עולם המקבלים. אנחנו כבכל הנקבה לעומת בורא עולם שהוא המשפיע. אז חזר אומרים שאתה צריך לדמות לקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת לדמות? זה נקרא השוואת צורה. מה הוא נותן, אף אתה נותן. כולנו צריכים לדמות לקדוש ברוך הוא. לכן שורש כל הרע זה הרצון לקבל, זה נקרא. על פי הקבלה, השורש כל הרע, הרצון לקבל. לך לבתי כלא, תחפש את המכנה המשותף של כל האסירים שם. תן לי מכנה משותף אחד. הנושא הוא הרצון לקבל. הוא רצה. הוא רצה, אז הוא לקח בכוח, הוא לקח בלי לשאול, הוא לקח באגרסיביות. זה לא משנה את הכבוד שלו, הוא לקח חזרה את הכסף שלו, רצה לקחת אישה מסוימת, לא משנה מה. הרצון לקבל. זה שורש כל הרע בעולם. ממילא כל השורש הטוב בעולם זה הנתינה. זה לתת, לתת ולתת. ולכן הנקודה העיקרית היא שפה מדובר כבר על דברים יותר מופשטים. למה אדם נברא איך שהוא נברא? למה חמש אצבעות? למה יד ימין, יד שמאל? למה לא שלוש ידיים? למה לא 15? כל דבר זה מבשרי חזה אלוקה. לומדים מאדם עצמו על הבחינות הרוחניות. לכן יש 10 ספירות, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת וכן הלאה. אבל תורת הקבלה זה בעצם מאחורי הקלעים של כל מה שאנחנו רואים. אבל כל מה צריך לראות מה שיש בקלעים, אחרי זה מאחורי הקלעים. עוד משהו שבא לכם? כן. הרב דיבר על דרך, התחלה, אמצע, סוף. איך אדם יכול לדעת אם הוא הולך בדרך הנכונה או לא דרך נכונה? שאלה טובה, אני אחזור עליה. דיברנו על דרך. כשאני דיברתי על דרך זה לא היה הכוונה פה. הכוונה היא לצורך העניין שאם אדם רוצה להיות מאושר, הוא צריך להגדיר עצמו מטרות, ולהעריך את הדרך למטרה, לא רק את הסוף. אתה שואל איך אדם יכול לדעת אם הוא בדרך הנכונה. השאלה היא על מה מדובר, ואני אסביר מה הכוונה. יש לנו המון דרכים בחיים. זוגיות זה דרך, עבודה זה דרך, רוחניות זה דרך, בסדר? יש דרכים שהן יותר כוללניות, לצורך הממשל דת. כשאני בחרתי ללכת במסלול של דת, כן? זה לא תחביב. זה לא, אוקיי, תשמע, 24 שעות אני עושה משהו אחד, ורבע שעה אני עושה את התחביב שלי, לצורך העניין, כמשל. דת זה דבר שתופס לי את 24/7, את החיים שלי, את החיים של הילדים שלי, של המשפחה שלי, זה משהו הרבה יותר רחב. אז פה זה בחירה הרבה יותר, נקרא לזה שצריך לשים את הדעת עליה. מצד שני, סתם ככה, אם אני עכשיו לטוס לארצות הברית או לסינגפור, זה היה פחות אכפת לי. ולכן אתה צריך, ככל שהמטרה הסופית צריכה להיות יותר כבדה, השיקול דעת צריך יותר גדול. איך אני יודע שבדרך הנכונה או לא, עדיף עוד שלושה דברים.
האחד, תנסה לצאת מעצמך. מה זאת אומרת לצאת מעצמך? תחשוב, אם חבר טוב שלך היה שואל אותך על הדרך הזאת, מה היית עונה לחבר טוב שלך? לא אתה. חבר טוב שואל אותך, תקשיב, אני מתלבט לעשות ככה וככה, אני עושה, אני לא יודע אם זה טוב לי, לא טוב לי. מה היית עונה לחבר שלך? אני רוצה שתצא מהנגיעות האישיות שלך, שתסתכל בצורה אובייקטיבית. זה דבר אחד. דבר שני, אני כן הייתי כביכול מדמיין דמות שאני מאוד מעריך, דמות מאוד חכמה, והייתי חושב, אם הייתי שואל אותו, מה הוא היה עונה לי? בסדר? זאת אומרת, אם הייתי שומע דמות חכמה מאוד, מה היית אומרת לי? לצורך העניין, אחד יהיה זה אבא שלו, אחד זה הרב שלו, הרבנית, לא משנה מה, וכדומה. אני חפש איזה איש רוח מצידי, מישהו יכול להתייעץ איתו, מה הוא אומר לי במצב הזה? לעשות את זה או לא לעשות את זה? הדבר השלישי, אני חושב שכל אחד מאיתנו יש לו נקודת אמת. בתוך תוכי, אם אני שואל עצמי שאלה, אני יודע את התשובה, אתה מבין? אם אני שואל עצמי בעיניים עצומות, מה שנקרא, פאנגר תכלס באמת, זה טוב לך או לא טוב לך, אתה במקום הנכון, אני יודע מה התשובה. והרבה מעדיף לעשות מה שאתה לא רוצה, מה שאתה רוצה. בסדר? עוד שאלה משהו? נושא שבא לכם? סתם, אפשר לזרוק בשם חבר. או בעילום שם. כן. מה קורה בארץ ישראל? כל הענייני ביטחון וכל הבלגן. בוא נגיד ככה, טילים, משתי הכיבודים. מה קורה? מה יקרה, אתה אומר? מה קורה, אנחנו יודעים. איפה אנחנו יודעים? אוקיי, אני אחזור לשאלה. חבר, אני אחזור לשאלה. נשאלה שאלה פה על המצב שלנו בארץ ישראל. מה זה אומר? כאילו טילים, היא אומרת, דברים כאלה, מלחמות. שני דברים אני אגיד לכם. האחד, על פי הקבלה, כבר הזכירו קבלה, הזוהר מביא שהזכות שלנו על ארץ ישראל, זה היה לפני פרשה, קיבלנו בזכות ברית המילה של אברהם אבינו. ברית המילה היא הזכות שלנו על ארץ ישראל. חזרנו לפה, לארץ ישראל, על פי הקבלה, בזכות ברית המילה. ארץ ישראל ניתנה לאברהם אבינו בגלל שהוא עשה ברית מילה. זה הסיבה, שימו לב טוב, שכל אלה שעלו לארץ, נדבר גם על עלייה שנייה, אנשים שהם לא היו דתיים, מצווה אחת כולם שומרים. מה? ברית מילה. זה מאוד נדיר. תבינו, עזבו שבת, יום כיפור, לא שומרים כמעט שום מצווה. מצווה אחת, באדיקות, ממש כאילו בפנאטיות, שומרים ברית מילה. שזה מצווה לכאורה הכי פחות שכלית, כפייה דתית. סליחה שאני אומר את זה, זה כופים על ילד בן 8, הוא לא יכול לשנות את זה. זה בלתי הפיך, כמו שידוע לי. לא שאלו אותו, עשו לו את זה, ושוב, אנשים לא דתיים. בזכות הברית מילה נחזור לארץ. כתוב בזוהר שעוד מישהו עשה ברית מילה. מי? ישמעאל. אברהם אבינו עשה ברית מילה לשני הבנים שלו, יצחק וישמעאל. אומר הזוהר, לכן לערבים, לישמעאלים, יש זכות על ארץ ישראל. ולכן הם יהיו פה ברגע שאנחנו נחזור. תבינו שעברו פה הרבה, היה פה את כל הבריטים ועשה לו גיקים וכבשו פה, לא היינו פה 2,000 שנה. את יודעת מה עבר פה? מי שישאר איתנו עד הסוף, יהיו הישמעאלים. ולכן הם יטענו פה שזה שלהם לא פחות מאשר שלנו. ואומר הזוהר, והם צודקים במידה מסוימת, כי יש להם זכות על ארץ ישראל. אז הזוהר אומר ש400 שנה, השר של ישמעאל בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, מי שעושה ברית מילה, יש לו זכות בארץ שלך או לא? אומר לו, כן. נו, אז יצחק עשה ברית מילה, נכון? גם אני עשיתי ברית מילה. ואני, הברית מילה שלי יותר קשה, אמר ישמעאל. למה יצחק עשה את זה? אבא שלו עשה את זה שהיה בן 8 ימים. אני, אבא שלי עשה את זה שהייתי בן 13? ישמעאל היה בן 13 שאבא שלו עשה ברית מילה. זה הרבה יותר קשה. החלטתי להתנגד. ובכל זאת עשיתי את זה. אני יודע מה, ישמעאלים עושים מגיל 13. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צודק. אבל עם ישראל עושה ברית מילה כמו שאני ציוויתי, ולא כמו שאתה עושה. מישהו יודע, אני לא יכול לתאר לכם יותר מדי, אבל ברית המילה יש שני שלבים. יש מילה ופריאה, שני שלבים. הישמעאלים עושים רק את השלב הראשון, רק את המילה, בלי פריאה. לכן אומר לו, עונה לו הקדוש ברוך הוא, אתם, כמו שהברית שלכם חסרה, גם הזכות שלכם חסרה, ובשלב מסוים היא תפסיק. ולכן זה הרעיון שהישמעאלים יהיו פה, אתה לא יכול משכן להעיף אותם, יש להם זכות על עצמם, מתי הזכות תיגמר, מתי שהקדוש ברוך הוא יחליט, אבל הם ואיתם אנחנו הולכים להילחם את המלחמה האחרונה, לכן חז"ל אומרים שהם כביכול, יש לנו את המושג של קליפות, ככה זה נקרא. קליפה זה דבר שהוא קודם לפרי. קליפה שהפרי יוצא, הקליפה יוצאת קודם לפני הפרי, הפנימי. ולכן הקליפה של יעקב היה עשיו, הקליפה של יצחק מי יצא לפניו? ישמעאל. ולכן חז"ל אומרים, אנחנו מסיימים את זה בתפילה, אנחנו אומרים בתפילה, מגן אברהם, זה יהיה הבחינה האחרונה, ולכן המשיח יהיה רכוב על חמור. למה חמור? למה שלא יבוא במרצדס? איזה עם נמשל לחמור?
יש מילים, נכון. שבו לכם עם החמור, עמה דומה לחמור, כוונה משון החומר, לא חמור לחסון בצון גנאי. גם יששכר הוא חמור גרם, זה לא גנאי, זה פשוט בחינה של חומר. לכן הישמעאלים מאוד חזקים, כביכול, הצד של החומר אצלם מאוד חזק. לכן שלי ישמעאלים, מה תקבל בעולם הבא שלך? מה הוא יגיד לך? 72, יפה. זה כאילו קצת של חומר, קטע של חומר, הנאות, תאוות וכדומה. אז אני רק אומר, מה יקרה בסוף, אף אחד לא יודע. אני אגיד לכם, אם אתם רוצים על רגל אחת, שנתכונן לזה. יש מושג שנקרא חבלי משיח. העולם היה קיים 6,000 שנה על פי היהדות, לא יותר, 6,000 שנה. איזה שנה אנחנו היום? ה' אלפים, תף שין פי. בסדר? מה זה ה' אלפים? 5,780. עד הסוף, 220 שנה. אבל לא עד הסוף, כאילו, מה היה אז? אז עוברים לאלף השביעי, שזה שבת. 6,000, כמו 6 ימים אלוקים בראת העולם ב6 ימים, אז 6,000 עולם יקיים, והשביעי יהיה מה שקרה עולם הבא, זה עולם הרוחני. לפני זה הולך להיות 3 דברים. אחד נקרא מלחמת גוג ומגוג, תכף נסביר בקצרה מה זה, תחיית המתים, בניין בן מקדש ומשיח. כל הדברים האלה צריכים להיות עד סוף ה-220 שנה האלה. בסדר? אז יש מושג נקרא מלחמת גוג ומגוג. ועל פי הקבלה, מלחמת גוג ומגוג זה מלחמה על ירושלים. לכן זה העיר היחידה בעולם שקדושה לשלוש דתות. אין שום עיר בעולם שקדושה לשלוש דתות. לנו לא אכפת לא ממכה ולא מהוותיקן. לוותיקן לא אכפת ממכה ולא משהו אחר. כולם אכפת להם ירושלים. ירושלים חס ושלום. מישהו יעשה משהו בהר הבית, מלחמת עולם אני אומר לכם. אם מישהו יעשה חס ושלום משהו בכנסיית הקבר, לא יודע משהו כזה, יכול להיות מלחמת עולם. כי פה, ירושלים, זה הלב ליבה של כל העולם, ועל זה הולכת מלחמה האחרונה, לכן מלחמת גוג ומגוג, זה בעצם מלחמה על ירושלים, מה יהיה? שיהיה נדע. אז כרגע זה רק כאילו סימנים, רק הסימנים האלה אנחנו יודעים שזה נקרא חבלי משיח. מה זה חבלי משיח? כמו חבלי לידה. ככל שזה יתקדם, זה יהיה יותר קשה. יותר כואב. ואין לנו על מי לשען, אלא אבינו שבשמיים. איזה אופטימיות מדהימה. רוצה לעזור שם לאחל לכולנו, שנזכה לשבת שלום. מה שבת רגועה, שבת של התעלות, שבת שנזכור, תחזיק חזק, אל תתבלבל. לא לטוב, בטח לא לרע. שמחזק את כולנו, תודה רבה, שבהצלחה.